היום 17 בתמוז, ועל זה נאמר במשנה במסכת תענית בדף חו עמוד ראשון, חמישה דברים יראו את אבותינו ב-17 בתמוז, וחמישה בתשעה באב. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות ובטל התמיד, ובקיע העיר משרף הפוסטמוס את התורה והעמיד את צלם בהיכל. כן, יש לנו כאן מאורעות גם מן הבית הראשון, גם מן הבית השני. ובקיעה העיר, הכוונה לבית השני. כי מתבאר בגמרא שבבית הראשון, כמו שמסופר בתנ״ך, הובקיע העיר בתשעה בתמוז. ובזמן החורבן הראשון הם התענו בתת בתמוז. אבל בגלל שהבית השני הובקיע העיר בי"ז בתמוז, וזה יותר נוגע לנו היום, לגלות שבה אנחנו נמצאים אחרי הבית השני, לכן זה נקבע לי"ז בתמוז. וממשיכה המשנה, בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, וחרב הבית בראשונה ובשנייה, ונלכדה ביתר ונחרשה העיר. אם זה הסיכום של הדברים שבו אנחנו נמצאים, 17 בתמוז הוא יום אבל בפני עצמו, והוא יום של פתיחה לשלושת שבועות של אבל עד תשעה, או אפילו יותר מדויק, 10 באב, כיוון שגם ביום העשירי לפי ההלכה נוהגים דיני אבלות. ויותר מזה, אמר רבי יוחנן, אילו הוא היה בזמן שקבעו את הצומות, הוא היה מכריע לעשירי באב, כי עיקר בית המקדש נחרב בעשירי. הוא הוצת בתשיעי אחרי צהריים, ועיקר השריפה היה בעשירי. ולמה החכמים האחרים לא חשבו כך וקבעו את זה לתשיעי? אומרת הגמרא, כי התחלת הפורענות היא זו שקובעת. אבל נראה עכשיו בגמרא במסכת יומא בדף ט עמוד שני, שואלת הגמרא, מקדש ראשון מפני מה אחריו? מפני ג' דברים שהיו בו. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הנה המתבונן בהיסטוריה, המתבונן בדפי התנ״ך, שהיא ההיסטוריה האמיתית היחידה שקיימת, רואה שפשוט בית המקדש הראשון נחרב בגלל מעשה מטופש שעשה המלך. בקושי עיר אחת הייתה לו יהודה, כל ארץ ישראל כבר לא הייתה בידיו, והוא יוצא להילחם נגד האימפריה הכי גדולה בעולם, לא פחות ולא יותר, נגד בבל. אז צריכים לשאול בית מקדש את בנו מאחריו, שהמלך הלך ברוב טיפשותו לקרב אבות, תתמרד במלך בבל, תקראו את כל הסיפור. למרות התראות חוזרות ונשנות, התמרד. לכן יצא נבוכדנצר למלחמה, ולכן גם הוא הניש את צדקיהו עצמו באופן קשה מאוד, עיוור את עיניו, שחט את ילדיו, עינה אותו בצורה קשה. חז"ל נתנו תשובה אחרת לגמרי, וכך גם ביחס לבית השני. שואלים חז"ל כאן, מפני מאחריו בית מקדש שני, שהייתה בו שנאת חינם. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות: עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. גם כאן התשובה יכלה להיות מאוד מאוד ברורה,
האנשים מרדו במלכות רומא הגדולה ששלטה בכל העולם, ולכן זה מאוד הגיוני שאותה אימפריה ששלטה בתבל, שעוצמתה הייתה עצומה, כבשה את ירושלים הקטנה, את ארץ ישראל שאין לה שום פרופורציה עם רומא. אגב, מפקד הלגיון הרומאי שכבש את ירושלים היה יהודי מומר, שהיה ראש הרמטכ"ל של הצבא הרומאי, יהודי מאלכסנדריה. והנה חז"ל נותנים תשובה אחרת, לא בגלל שרומא הייתה חזקה, תשובה אחרת לגמרי. חז"ל שואלים מפני מה חרבה, ונותנים סיבות רוחניות בכלל, לא סיבות אסטרטגיות, לא סיבות מדיניות, בכלל מפלנטה אחרת, מפני מה חרב. כשאתם תקראו בספרי ההיסטוריה, תראו משהו, ניתוח של קרבות, ניתוח של מהלכים אסטרטגיים, מדיניים וכדומה. זה צריך להיות לנו מפתח, רבותיי. מפתח לראייה של תורה מול ראייה של העולם. ראייה של תורה אל מול ראייה של העולם. שתי ראיות שונות. שתי מהויות שונות. התורה, חז"ל, הבן תורה, מסתכל על כל העולם אחרת לגמרי. לא קצת שונה. אחרת לגמרי. כל מה שקורה בשטח ולא מהווה לו סיבה אלא תוצאה. תוצאה. הסיבה נמצאת ברובד אחר לגמרי. הסיבה נמצאת במערכת הקשרים של ישראל, של כלל ישראל, של ארץ ישראל, עם בורא עולם. וכך כל תוצאה שהיא גדולה או קטנה. שלא כך כתב הרמב"ן בסוף פרשת בו. שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו עד שנאמין שכל דברינו, מקרינו, שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים, בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו זכרו, אם יעבור עליהם יחריטנו עונשו, הכל בגזרת עליון. מסבר הסיבות יש רק אחת, וסיבת הסיבות יש רק אחת. יש מנהיג אחד לעולם ולא שניים. יש מערכת כללים אחת לכל מה שקורה בעולם ולא שתיים. ואת המערכת הזאת כתב הקדוש ברוך הוא בצורה ברורה, בעברית פשוטה, בלי ראשי תיבות, עד שגם ילד קטן יכול להבין אותה בתורה. ולכן שחז"ל שואלים כל דבר שהוא, איך הוא היה או למה הוא היה, מסתכלים בסיבה, לא בתוצאה. לא בתוצאה. הנה אלכסנדר הגדול ששלט בעולם באופן נרחב יותר מאשר רומא, מקיף יותר מאשר בבל, וביד חזקה ובזרוע נטויה הוא כבש את ארץ ישראל, ולא החריב את בית המקדש, ולא הגלה את עם ישראל, ולא דיכא אותם, ולא עוד
אלא שעמד לצידם למרות ההסתה של הקוטים שניסו לסכסך או להסית אלכסנדר מוקדון שהיהודים מורדים בו וכדומה וכדומה. מכיוון שבשעה שישראל עושים רצונו של מקום, אין שום אומה ולשון שולטת בהם. בשעה שעושים רצונו של מקום, הקדוש הוא נותן את חינם בעיני כולם, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאילום ערב היציאה, ערב הבריחה, ישאילום. כן, כשהשם נתן את חינה של אסתר בעיני אחשוורוש, הרי למרות שהיא לא נקראה ובת מוות הייתה, למרות שהיא הייתה בצום של 3 ימים והיפה שבנשים אחרי צום של 3 ימים אין לה מראה ואין לה פנים, והיא לא יכלה לעמוד, כמו שהגר"א מסביר שם פירושו, היא נשענה על המשרתות שלה. אבל השם נתן את חינה בעיני אחשוורוש והוא הרים את השרביט. וכך היא ההנהגה האמיתית של כל העולם. אז אם כן, בואו קצת נחזור לאחור, רבותיי. על מה אנחנו אבלים? אנחנו היום אבלים על מה שקרה לפני 2,000 שנה, 3,000 שנה. על המציאות? נשתברו הלוחות, כאן כתוב שאחת הסיבות, נשתברו הלוחות. בסדר, קיבלנו אחר כך אחרות. הן נמצאות, הן גנוזות שם, בהר הבית. אז מה יש לנו להשתבר? מה יש לנו להתתר? נשתברו הלוחות. נחרב הבית הראשון, אז מה יש להתתר? היה אחר כך שני. מילא יגידו אנחנו אבלים על השני, אני מבין. ולראשון, אחר כך היה שני. הלוחות היו שניות. אני חושב שההסבר הוא יותר עמוק. יותר עמוק. הלוחות השניות הן ברמה נמוכה בהרבה. הלוחות הראשונות מבואר בספרים, כתוב בתורה שהיו מעשי אלוקים. הוא מבואר בספרים שמאחר והלוחות, האבן גם הוא היה מחצב אלוקי. שלמדו תורה לא היו שורכים לעולם ועד. אילו זכינו לקבל את הלוחות הראשונות, תורה לא הייתה משתכחת. קיבלנו לוחות שניות, אבל אנחנו אבלים על המדרגה הרוחנית שהפסדנו, ואת זה יש לנו עד היום הפסד. זה לא אותם לוחות שנשברו אז. זה אותה ידיעת התורה ששבורה אצלנו היום, והיא תוצאה של אז. משל, למה הדבר דומה? היה לאדם כוס נהדרת מהזכוכית, מהתוצרת היקרה בעולם, מפוארת, והיא נשברה. יפה, הביאו לו כוס פלסטיק. היא גם טובה, אפשר לשתות בה, אבל מה הדמיון? ועדיין אין המשל דומה לנמשל. אני רק בא לומר, זה שיש לך פיצוי, משהו דומה, אתה מתאבל על השונה. וכך גם בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון היה בקדושה הרבה מעל השני. 10 ניסים שהיו בית המקדש שכל כולו היה מעל הטבע, זה לא היה בשני, בראשון. כי בשני לא היו לוחות. הרבה דברים לא היו בשני. אנחנו אבלים על אותה בחינה של קדושה שאיבדנו, וזה עד היום. זה עד היום. אז זכינו אחר כך למען, מען כביכול פלסטיק, בית שני. גם זה נאבד. אבל כל דבר שנדון זה הבחינה הרוחנית שבו.
נחזור. שאנחנו אבלים ומתארים את החורבן ואת נבוכדנצר שכבש ואת בית המקדש שהרס ואת עם שהגלה, האבל האמיתי שלנו הוא על סיבת הדברים, לא על תוצאת הדברים. וזה אנחנו אומרים בתפילות. כשאנחנו מזכירים בתפילה, מיד אומרים, בגלל חטאינו גלינו מארצנו. אנחנו לא מתארים גלינו מארצנו ונחרב מקדשנו ועינו אותנו ושחטו אותנו, ובסוף נגיד למטה בהערת שוליים, כל זה היה בגלל החטאים. גם אז הכל היה נכון. אבל השאלה מה הדגש? הדגש בתפילה בו, קצר, חטאינו, חטאנו. בגלל זה קרא א' ב' ג' ד' ד'. זו הבחינת האינטליגנציה של הדבר. תורש הדבר. לכן כשחזל שואלים מפני מאחריו המקדש, לא, נבוכדנצר היה גדול, היה חזק, המלך צדקיהו היה חלש וגם טיפש והתגרה בדוב הגדול וקרה מה שקרה, גם לא עוד הרבה ארצות, מה אתה רוצה? אם באדם דפק את הראש בקיר, ברור שהקיר לא יישבר אל הראש שלו. לא, לא זאת השאלה. ולא זאת התשובה. עד רבה, מודגש בכל התנ"ך, מודגש בכל המדרשים, בכל הסיפורים, שהיהודים היו גיבורים, ובאמת יכלו לעמוד במלחמה גם נגד נבוכדנצר. ובמדרש מסופר שהיה גיבור אחד גדול, כשאנשי נבוכדנצר עם בליסטראות זרקו אבנים מעל החומה, הוא היה תופס אותם בידיים וזורק אותם חזרה על החומה. נבוכדנצר ורב על הכסדים הורג בהם. אחר כך הוא כבר עם הרגל היה נותן ביתה לאבן ואף עליהם חזרה. גרמו האבונות, אומר המדרש, והרוח הפילה אותו ומת אותו אדם, ואז הצליחו לקבור. וכך גם בבית שני. היו להם מאגרי אוכל, עצים ושמן ל-20 שנה. הצבא הרומאי לא יכל לעבוד 20 שנה שם. היו להם גיבורים גדולים, תקראו ביוסף בן מתתיהו, שיצאו והרגו וחסלו את הרומאים כמו זבובים. קרו. ככה שגם ברמה הזאת התוצאה לא כך. גברו האבונות. מפני מה? מפני מה? הגישה היא אחרת לגמרי. להבין את יסוד הדברים. ולכן הרמב״ם בהלכות תעניות אומר ככה, מצוות עשה מן התורה לזוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שלא תבוא. ודבר זה מדרכי התשובה הוא, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשה מראים הוא רע להם. ככתוב, עבודותיכם איתו. וזהו שיגרום להם להסיר הצרה מלא. ביות זין בתמוז ובקיע העיר. בבית הראשון ט' בתמוז, חודש לפני הדדליין. למה? זה לקח חודש. אולי יחזרו בתשובה. שלוש שנים נמשך המצור על העיר. שלוש שנים. אולי יחזרו בתשובה. אבל לא. לא רק שלא חזרו בתשובה, המשיכו לחטוא בפנים.
בתוך העיר. הן בבית הראשון, הן בשני. המשיכו. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם תמיד עד יום מותו יחכה לו, אולי ישוב בתשובה מיד יקבלנו. אבל אומר הרמב״ם, אם לא יזעקו ולא יריעו, אלא יאמרו דבר זה מנהג העולם יראה לנו, וצרה זו נקרא נקראת, מה שכתוב בתורה, תלכו עם מביקר, לא יזעקו. כאן זאת האימפריה הכסדית, וכאן זאת אימפריה הרומאית, וכאן זאת האימפריה הנאצית, וכאן זה האימפריה האיראנית, חמדיג'אד. לא יזעקו ולא יריעו. נקרא נקראת. הרי זו דרך אכזריות. לאכזריות. אכזריות של מי על מי? של האדם על עצמו. של האדם על עצמו ועל ביתו ועל עמו. וגורמת להם לדבק במעשה מרעים. אם האדם תולה את הכל בסיבות החיצוניות, מפני מה? יש לו תשובות. ותוסיף הצרה הצרות אחרות. הוא שכתוב בתורה, והלכתם עימי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. כלומר, כשאביא אליכם צרה כדי שתשובו, אתם שומעים דברים ברורים. למה באה הצרה על היחיד או על הכלל? כלומר, כשאביא עליכם צרה כדי שתשובו, יש מצור מסביב לירושלים. היה צריך העם לומר, הנה כתוב בתורת משה, למה יש מצור? בואו נחזור בתשובה. ובקיעה העיר. למה ובקיעה העיר? בואו נחזור בתשובה. לא. אם תאמרו שהוא קרי, אוסיף לכם חמת אותו קרי. במקרה יש מצור, גבורה שלנו, הגבורה שלנו מעכבת אותם מלהבקיע את העיר, אבל כבר הבקיעו את העיר, נלחם איתם עד הכדור האחרון, או שננצח או שנמות, דרך התשובה כלל לא אופציה, כלל לא אופציה. וכך בבית השני, ממשיכה שנאת חינם לבאור, תקראו בצל יוסף בן מתתיהו. העיר במצור, מוקבת אויב, אבל אותם מדאיג יותר הכנופיות אחד נגד השני. זה שוחט היום מזה 10, ומחר זה שוחט אצל זה 20, ומחר מוצאים שם רמה של 30 גופות, כל היום. כל היום. עם שמות, עם פרטים, תיאורים, חרב איש ברעהו. ואפילו לא אומרים, יש לנו אויב מאוחד מבחוץ, בוא נתאחד. לא. מי שרק אומר, רבותיי, הקרב אבוד, בואו ניכנע, הוא בכלל בוגד לאומי ואותו הורגים ראשון. הכל מתואר. הכל מתואר. אדם אחד חשדו אותו שהוא רוצה לעשות שלום, מה עשו לו? אל תשאלו. לא, ולאשתו ולילדים, על החומה שכולם יראו. למה נשמעו ויראו? אוי לו מי שיעיז בכלל לחשוב על לעשות שלום עם הרומאים. דברים ברורים. הגימל עבירות בראשון, העבירה ששקולה כנגד הגימל בשני עד הסוף. ממשיכים. והחמת אותו קרי. בפרק חמישי כותב הרמב״ם,
יש ימים שכל ישראל מתענים בפני הצרות שירו. למה? סנטימנט היסטורי, גיבוש לאומי, מה זה? כדי לעורר הלבבות לפתוח דרכי תשובה, ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים, ומעשה אבותינו שהיה כמעשינו. כאן מקדימים את מעשינו. ולכן גם רבותיי, כשאמרנו מכל בתפילה, מפני חטאינו גלינו מארצנו, הכוונה של מי? שלנו היום. לא חטאינו של אבותינו, כי אז בעברית היה צריך להגיד, מפני חטאי אבותינו גלינו מארצנו. חטאינו. זה אומר הרמב״ם. ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים ומעשי אבותינו, גם שהיו כמעשינו. עד שגרם להם ולנו אותם הצרות. שבזיכרון דברים אלו נשוב להטיב שנאמר והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם. קודם אבונם, אחר כך אבון אבותם. וכאן הוא מונה את התעניות. אתם שומעים? זה מבט אחר לגמרי. הזיכרון של מה שהיה על כל היסורים, על כל הצרות, זה בגלל משהו שקרה. אז כשאנחנו מטבלים על שבירת הליכות, זה לא על השבירה, זה על הירידה הרוחנית. זה לא על זה לבד. רגע, ולמה זה קרה? רגע, למה? הקדש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים כדי שמשה ישבור את הלוחות. הביאו אותנו להר סיני שמשה ישבור את הלוחות? לא, בגלל חטאינו. אז יפה, אז יש ערב רב. אז ערב רב עושה לוחות, עושה עגל. אז יש ערב רב, אז מה אתם צריכים לעשות? לקום ולראות מי כאן הבעל הבית. איך שבע האנשים האלה מעלים את הרעיון, נשים אותם בפינה שלהם. אתם עם השם. ולכן כולכם שותפים בחטא העגל, אז מה יש להביא לכם לוחות? הצער שלנו איך אחרי עשרת המכות, אחרי קריעת ים סוף, אחרי ענני כבוד, עדיין נמצאים שם. ארבעים שנה עקוד בדור ואומר עם תועה לבב הם. תועה לבב. זה הצער שלנו. זאת ההתבוננות שצריך להיות. וההתבוננות ההמשכית היא, בוא תראה, אחד ועונשו המיידי. היה עגל מיד נשברו לוחות. היו מרגלים מיד מתו כל העם. במשחק באש. אם תלכו עם בקרי והלכתי בחמת קרי. זה הזיכרון. נמצא שהאבל שלנו הוא המצב הנוכחי, שאנחנו שקועים בעבודה זרה, ובגילוי עריות, ובשפיכות דמים, ובשנאת חינם, ובהכל. אנחנו כולנו. זה מה שכותב הרמב״ם. אז כשאנחנו נמצאים בי"ז תמוז, חמשת הדברים הם תזכורת. של מה שהווה. כשההוכחה היא מה שהיה. הפוך לגמרי. לפני מה נחרב. צורת הדברים היא שונה לגמרי. אם אנחנו נסגל את זה לעצמנו, אני אתחיל לראות את כל המציאות בעולם אחרת. כל המציאות. לכן, כמו שאמרתי, אין לנו שיח ושיג בכלל. אין לנו עם אנשי העולם. יש לנו שפה אחרת.
השפה של התורה שבכתב היא שפה אחרת. היא שפה אחרת מה שהיא השפה של העולם. סיבה ומסובב שונים לגמרי. זה לא קצת שונה. כל המציאות של ההנהגה מקבלת את המבט דרך הפרספקטיבה של התורה. אין דבר כלשהו בעולם שיש לו ישות עצמית. אין דבר כזה. כל השפה של חז"ל, כל צורת החשיבה של חז"ל, היא רק דרך המשקפיים של התורה. חז"ל לא חידשו דבר, כלום. אין הנביא רשאי לחדש דבר. הם סך הכל התאימו את הזכוכיות, את המספרים, ונתנו לנו את המבט. אז לכן כשחז"ל שואלים מפני מה חרב בית המקדש, הם נותנים את הביטוי דרך התורה שבכתב. הלא התורה שבכתב כותרת את הדברים מפורש בכל פרק. ביתר הדגשה ומיקוד בפרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, כששמה לא רק שהיא צופה את הדברים מראש, אלא שהיא מבארת אותם באותה טרמינולוגיה כמו הרמב״ם, אם אז, בגלים. פרשת בחוקותיי בנויה על שבעה גלים, והרמב״ן מסביר שהיא כנגד חורבן ראשון, כי תבוא כנגד חורבן שני, בגלים. יש מצור של מלך בבל. אז באמת ישאל השואל, אז מה? צדקיהו כל כך טיפש היה? העם מתאבד היה? תשובה, הקדוש ברוך הוא יכול לקחת את הטיפש ביותר ולעשות אותו חכם, ואת החכם ביותר ולעשות אותו טיפש. וכולנו תמהים על דברים בחיי היום יום, ימין ושמאל, ודאי על מהלכים היסטוריים, שפלוני, שחכם היה, מה ראה לעשות צעד טיפשי? או להפך, אלמוני שמנהיג חיוור, רדוד היה, איך הוא עשה מהלכים כל כך חכמים? התשובה היא, לב מלך ביד השם. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ירושלים יכלה לעמוד במצור 20 שנה, אבל אותם מחרחרים, אותם בריונים, רצו אקשן, כאן ועכשיו, המלחמה תוכרע. מה, אנחנו נשק כמו חפרפרות? כאן בעיר? הלכו ושרפו. שרפו בידיים את כל מאגרי האוכל, מאגרי הדלק, העצים והשמן, זהו, עכשיו תהיה ככה. 20 שנה נחכה, כבר עד אנחנו נהיה סקנים, כבר נאבד כושר קרבי. עכשיו אנחנו רוצים מלחמה. מאיפה זה בא? מה, מתאבדים היו? טיפשים היו? לא. עבירה מטמטמת ליבו של אדם. כשבאדם עסוק בשנאת הזולת, הקדוש ברוך הוא הכניס לו שיהיה עסוק בשנאת עצמו. בשנאת עצמו ואשתו וילדיו והכל. השנאה תעבור אותו עד השערות. מידה כנגד מידה. הוא לא מרחם לא על אשתו ולא על ידיו ולא על עצמו, אם על עצמו חסד. למה? מאיפה זה התחיל? משנאת חינם. הוא שנא רק את השני, את עצמו הוא אהב, את אשתו ובני כנופייתו ודאי. לא, לא. בורא עולם יעשה לך, אוהו, אוהו, בלחם הראש בקיר.
ואותו דבר בג' עבירות. אתה חושב שאתה יכול לחיות ככה, חופש הפרט, לעבוד לעבודה הזרה הזאת, גילוי הראיות הזה, שפיכות דמים הזה, איך שאתה רוצה. זה שפיכות דמים הרבה היבטים, הרבה כישלונות. הפלות זה שפיכות דמים בדיוק, וכדומה. רצח מתוך רחמים, שפיכות דמים בדיוק. זה מה שעשו בית ראשון. אמר להם הקדוש, אתם חושבים שאתם כאן באיזה מובלט? נבוכדנצר, מספרים חז"ל, מופיע במדרש תהילים, 18 שנה היה שומע בת קול, תלך תכבוש את ירושלים. ירושלים מרדה בבוראך, במלכך, בבורא עולם. לך תכבוש אותם. הוא פחד. אומר, אני זוכר מה קרה לסנחריב. אלוקים רוצה לעשות את זה, שיחפש מישהו אחר, לא אותי. רק אחר כך אמון ומואב התחילו לסיט אותו עוד ועוד עד שהוא בא. וגם אז נמשך המצור הרבה זמן. למה? אולי ישובו בתשובה. העירוב קיאה. אין חזרה בתשובה. והנה, אם נראה לנו דבר כזה במבט לאחור 3,000 שנה, משהו סוריאליסטי, הנה העם ממשיך לחתור, כן. למה לא הולך לחוק? כשהיטלר הדליק את המדורה, כשהיטלר כבר שרף את האנשים, בואו נחזור על בדיוק מה שקרה. הוא עשה גטו ורשה, אסף 500 איש, כבר נמצאים במצור. בדיוק נחזור לבית ראשון, בית שני. מישהו חזר בתשובה? לא. חוזר על עצמו. הרי פרשו אבונותינו שהם כאבונות אבותינו, שהביאו לתוצאות כמו שהביאו את אבותינו. זה הצרה שלנו. המחשבה שלנו צריכה להיות מורכזת אל ההווה. אז לשם מה אנחנו מתרכזים בעבר? כדי שמה שלא קיבלנו בדרך של השכל והתבונה של האמונה, נקבל דרך היסורים. לשנות את הפרספקטיבה. כלומר, שנתחיל להסביר, לפרשן דברים, לתת פרשנות ברוח האמת, ברוח התורה שבכתב, ברוח התורה שבעל פה, ולא ברוח של כפירה. בגלל המלך הזה, בגלל המעצמה הזאת, בגלל הקונספציה הזאת, בגלל הפשוט הזאת. כי את הכל אפשר להפריך. זה הפירוש. שאנחנו נמצאים עכשיו בהתחלה של שלושת השבועות, שאנחנו נמצאים היום בעיצומו של יום, אנחנו צריכים לדעת שאותם סיבות שגרמו לשבירת הלוחות הראשונות, לחורבן הראשון, וכדומה, היום, ואנחנו צריכים אפוא למלא את הלב בשתי הרגשות. שתי הרגשות. האחת, באותה הבנה, באותה חרדה, שהליכה באותו תלם טיפשי, כפי שהייתה אז, תביא לתוצאות של אז. כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חייו. עוד אחת מהתורה הייתה עליהם. ומאידך אנחנו צריכים למלא את הלב ברגש של תקווה, של ציפייה, של מאמץ לתקן את זה. לפחות שאנחנו בלב שלנו,
ולבבו יבין, כתוב בפסוק, ושב ורפא לו. ולבבו יבין. להבין. להבין את העולם לגמרי אחרת. זו דרך ארוכה, ארוכה מאוד. כמה שקשה, וזה קשה, לחזור בתשובה, להתחיל לשמור שבת, כשרות, ויתר דייג המצוות. אבל כבר ביאר לנו רבנו בחי, שחובת האיברים קלה לאין שיעור מחובת הלבבות. לשנות משהו בתפיסת העולם שלנו, לא בדקלרציה, לא בפה, אנחנו דתיים ואנחנו מאמינים ואנחנו מאמינים לדברי חז"ל ומה שכתוב, זה הכל מן השפה ולחוץ. ולבבו יבין, ולבבו יבין, ולבבו יבין שאין הנחש ממית אלא החטא ממית. ולבבו יבין שאין האימפריה, העוצמה הצבאית קובעת, אלא הרצון האלוקי, אלא החטא והעונש, השכר והמצווה. זה מה שאנחנו צריכים לקנות. זוהי העבודה הקשה שצריכה לשמש את האדם בכל עת ובכל שעה. שובו בדרככם הרעים, ככה צעק הנביא, למה תמותו בית ישראל? נמצא שימי אבלות אינם סתם ימים לאומיים של סנטימנטים. הם פשוט כלים. הם כלים כמו שבעלי המוסר קוראים לקרב ולחוש. לקרב את הדברים מתחום האבסטרקט המופשט אל המציאות המעשית. כשרוצים לשכנע באדם שמאשן, מראים לו תמונות של ריאות שחורות, מראים לו תמונות של ריאות אכולות סרטן, מראים לו לוחות של סטטיסטיקות שיש קורלציה בין לבין, בין רמת האישון, כלומר מקרבים את זה לחוש, אל המציאות. זה שלושת השבועות. התזכורת, אומר הרמב״ם, להסביר שכמעשינו, כך היו מעשי אבותינו. אז לך תראה מה קרה. ומידך הפוך, התנערי מהאפר קומי. ביד כל אחד מאיתנו, בכך שכל אחד מקדש שם שמיים ומרבה כבוד שמיים, בידו לרומם את השכינה, בידו להרבות קדושה בישראל, בכוחו להרבות תשובה בישראל. כי אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. לא אם תהיה קואליציה ימנית ויספחו את כל השטחים, יש כאלה חושבים, אם יספחו את יהודה ושומרון, זה לא תחילת גאולתנו, סוף גאולתנו. שטויות. ולא קונספציה שמאלנית, עשו אוסלו אחד, עשו עוד אוסלו אחד. הכל זה אחרי שטויות. הם יודעים בעצמם שזה שטויות, תאמינו לי. זה רק כמו בגן ילדים, אבא נשחק. כמו בכדורסל, אומרים, תראה, אנחנו נלבש חולצות צהובות, ואתם ירוקות, שידעו מי נגד מי. הרי זה אותו דבר. אז אתם צהובים, אנחנו רוקים, אז אתם ביתר, אנחנו מכבי. ילדים קטנים משחקים צעצועים קטנים, גדולים, זה הכל. כל זה ולבואים. והם יודעים את זה, תאמינו. הם אומרים את זה, הם יודעים את זה. אין ישראל נגעים אלא בתשובה. שוב הישראל עד השם אלוקיך צועק הנביא, כי כשלת באבוניך, כי קחו עמכם דברים. זה לא יום של דיאטה.
צום. צום זה בן אדם פורש בצד. תראו, בן אדם שיש לו איזו בעיה קשה, הולך לו התאבון. הוא יושב בצד, תראו אותו חושב, חושב, חושב. תגיד לו, תשמע, אין האוכל מתקרר. תעזב אותי כבר, אתה לא רואה שאני עכשיו. איזו בעיה. הולך לו התאבון. זאת הבחינה האמיתית. הצום נועד לתת לדם רגע, בוא, תתחיל לחשוב. תצא מהרגילות. תצא, האם אדם סתם צם ואיננו מפנה את ליבו ודעתו למטרת הצום, הוא החטיא את המטרה. פספס את היום. כשאנחנו נכנסים עכשיו למהלך של ימי בין המצרים, צריכים להתאמץ להפיק מכך את התועלת. כל אחד התועלת שלו. אז זה נקרא שאנחנו בני תורה. אם לא, מה זה אנחנו בני תורה? אנשי רחוב שיושבים בישיבה, זה הכל. יש כאלה הרבה, תאמינו לי. אנשי רחוב שיושבים בישיבה. בני תורה פירושו שחושבים, שחושבים כפי שהתורה רוצה שיחשבו. שמרגישים כמו שהתורה רוצה שירגישו. זה נקרא בני תורה. יש מה שאנחנו צריכים להשריש בליבנו, וכל אחד יכול לבחון איפה הוא נמצא. כשהוא רואה שמחה, או כשהוא רואה רחמנא ליצלן צרה, המחשבה הראשונה, האינטואיציה, המחשבה הראשונה, איך הוא מפרשן את זה, מה קרה? הוא ראה תאונה. כן, הוא בא משמאל, כנראה הוא לא רע, והוא נכנס בו בימין, ואתה רואה כתם השמן הזה, והעץ הסתיר לו את המראה, זהו, זה מה שאנחנו. תלך תהיה בוחן רכב. אתה לא בן תורה, יותר טוב שתעבוד בוחן רכב. וכדומה, או פרשן פוליטי. הבן תורה אומר, רחמנא ליצלן. כנראה הייתה איזו אווירה כבדה, והקדוש ברוך הוא פרה את זה. מסכן. או כשיש טוב, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נותן לו שכר, הקדוש ברוך הוא שמח, כרצון השם שיהיה טוב לאדם, ויוכל להטיב עמו, כי כל העולם נברא שיטיב. ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא מטיב לו. מטיב לו, היו מצווס. היו מצווס, ודאי. היו תפילות, ודאי. איך אתה נותן את הפרשנות? זה המאמץ הגדול, רבותיי. לצאת מהשבי הרחובי. אנחנו נמצאים בשבי הרחובי. של הבנת הדברים, כפי שלמדנו בבית ספר, וקראנו בעיתונים, ושומעים ברחוב. להשתחרר מהשבי הזה, זה נקרא חובת הלבבות האמיתית. זו עבודתנו בימים אלה.